ברוכים הבאים, ואני רוצה להציג את פרופסור אסתר שוהמי מהאוניברסיטה העברית, שהיא הנשיאה של העמותה הישראלית למדעי המוח, והיא תתחיל את הכינוס. תודה רבה לאוניברסיטת תל אביב שנותנת לנו את האכסניה ומרכז אדמס ששותף באירועי שבוע המוח ועמותת בשר, עמותה לחברה, קידום הקהילה וחברה, אקדמיה. וכמה מילות פתיחה שאני רוצה לברך, זה באמת, אנחנו רואים בשבוע המוח כאילו את שיא האינטראקציה של קהל חוקרי המוח עם הקהל הרחב ששומע בטפטופים פה ושם ברדיו, בטלוויזיה, בעיתונות, על ההתקדמויות הבאמת דרמטיות שמתרחשות בתחום בשנים, בעשורים, אולי שני עשורים האחרונים הם אולי באמת פריצות הדרך העיקריות. אבל בעצם אם אנחנו נקרא מה אמר היפוקרטס לפני כ-2500 שנה, על האדם לדעת כי מן המוח ורק מן המוח מתעוררים תענוגותינו, שמחתנו וצחוקנו, וכן גם עצבוננו, כאבנו, סבלותינו ודמעותינו. ובמיוחד, באמצעותו אנו חושבים, רואים, שומעים ומבחינים בין רע לטוב. 2500 שנה לפני היום כבר היה מי שחזה את כל הפונקציות, את כל התפקודים האלה, אבל בסך הכל הפריצה דרך הגדולה בלהבין איך אנחנו מרגישים ורואים ושומעים וחושבים ומבחינים בין רע לטוב, כל הדברים האלה באמת היו מבחינת נעלם גדול עד ההתפתחויות האחרונות של סוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21. בעבר כשבאמת דובר על חקר המוח או על תחום של המוח, אז היה מדובר או על נוירואנטומיה, על המבנה, להכיר את חלקי המוח השונים. היה מדובר אולי על נוירוביולוגיה, על הביולוגיה של המוח, איך התאים עובדים, איזה תהליכים ביולוגיים, נוירוכימיה, איזה חומרים משתחררים במוח, עושים מה שעושים. אבל הפריצה של התחום לשנים האחרונות, אז אנחנו מוצאים נוירופיזיולוגיה ונוירופסיכולוגיה ונוירולוגיה ופסיכיאטריה, וכל התת-תת קבוצות האלה, כולם הם בעצם נגזרים מחקר המוח. אז כשאנחנו מדברים על חקר המוח, אז יש חקר בהקשר של הקשרים בין האזורים, קשרים בין התאים, בין תאי עצב, קשרים לתאים שונים שנמצאים בסביבה. יש כמובן חקר התפקוד, השיטות ההדמיה החדשניות מאפשרות תפקוד באמת של in real time, בזמן אמת של אזורים במוח, בזמן ביצוע פקודות, בזמן ביצוע פעולות. אנחנו יכולים להיכנס עמוק לתוך המוח ולראות תהליכים שבחיים לא יכולנו לדמיין שנוכל להגיע אליהם. היום אנחנו יודעים שלמוח יש תכונה שלפני 50 שנה עוד אף אחד לא האמין שהיא קיימת, וזה הפלסטיות, היכולת שלו להתגמש, המוח הגמיש, המוח שיכול, אזור מוח אחד שהיה תמיד מוגדר כאחראי לתפקוד מסוים, פתאום לוקח תפקוד של אזור אחר שנפגע. הפלסטיות, ההתחדשות, שפעם בכלל לא עלה על הדעת של מישהו להשתמש במושג הזה, שיש התחדשות במוח, ויש פלסטיות וגמישות. כל הדברים האלה הם תולדה של אולי שני עשורים האחרונים. השיטות מחקר שכל כך התפתחו, באמת מקדמים את התחום בצורה מדהימה, גם מספקים את הסקרנות של כולנו, של כל חוקרי המוח, אבל מה שמביא את הקהל הרחב לשמוע זה לא במה אנחנו מתעניינים ומה מסקרן אותנו, אלא מה השלכות של המחקרים שלנו לחיים, לחיי היומיום או לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו. הערב הזה אנחנו החלטנו להקדיש לנושא של המוח והמכונה, הממשק או הקשר בין המוח ומערכות חיצוניות לו, מכונה. האם יש קשר המוח כלפי מכונה או המכונה כלפי המוח? איך אנחנו יכולים לנצל את הממשקים האלה באמת לטובת הקידום ושיפור של החיי, אולי אנשים שסובלים מפגיעות שונות, אולי של האנושות באופן יותר כללי,
אבל הנושא הזה הוא מאוד מרתק, ואנחנו בחרנו להיום ארבעה מרצים שבאמת מתמחים בנושא הזה, ואני אחר כך אעלה ואציג כל אחד ואחד מהם, אבל אני אסיים בזאת, ושוב ברוכים הבאים לכל מי שהגיע, אני מקווה שיהיה לכם באמת ערב מאוד מרתק ופתיחת חלון מאוד באמת מושכת לתחום שהוא באמת כל כך כל כך חדשני. אז אני אסיים בזאת ואזמין את פרופסור אילנה גוזס ממרכז אדמס שבאוניברסיטת תל אביב גם כן לברך, ואז ניגש להרצאות עצמן. תודה. טוב, אז אני אברך בקצרה. אז בעצם אנחנו נכנסנו לעידן חדש, שכמו שעלו, הגיעו לירח, אז עכשיו יש כל מיני תמונות של מגיעים למוח. אנחנו נוחתים תכף על המוח ונתחיל להבין אותו יותר טוב. ובאמת גם שבוע מודעות המוח נוצר גם כדי לשכנע את הממשלות לתרום לחקר המוח ולהבין שככל שהרפואה מתקדמת והאנשים מזדקנים, אז מחלות המוח נעשות יותר ויותר נפוצות. ולא רק של ההזדקנות, אלא גם של ההתפתחות, כי גם מחלות התפתחות פתאום יותר מוגדרות ככל שהרפואה מתקדמת. אנחנו לאט לאט, יש הרבה יותר אוטיסטים למשל, הרבה יותר דיסלקטים, הרבה יותר כאלה שהם יותר מדי היפראקטיביים, ואנחנו צריכים למצוא לזה מזור. אז גם בצד של ההזדקנות וגם בצד של ההתפתחות, אנחנו חייבים להמשיך ולנסות להבין. והנשיא אובמה עכשיו, ב-26 לפברואר, היה בעצם מאמר בניו יורק טיימס, שהנשיא אובמה הולך להשקיע הרבה מאוד כסף בחקר המוח. ואתם יודעים שהנשיא פרס יודע כבר להגיד בדיוק כמה נורונים יש לנו במוח וכמה קשרים יש לנו במוח, וזוכר בעל פה בדיוק את כל המספרים, ותורם, אני מקווה שהוא יתרום רבות לקידום של הנושא הזה גם בישראל. אז אנחנו באמת מתקדמים, וגם חברת טבע עכשיו החליטה להקים קונסורציום של הצטיינות ארצית, והאיו נתן מיליארד דולר לחקר המוח, אז אנחנו מתקדמים. ועדיין אין לנו בדיוק תרופות שמצילות מחלות משני הקצוות, גם של ההתפתחות וגם של ההזדקנות, אבל לאט לאט אנחנו נתקדם בכיוון הזה ותהיינה לנו. והנושא של היום, של הממשק מוח מכונה, זה דברים מאוד מאוד חדשים, שאני חושבת שישראל, אני מקווה שישראל, אתם תדעו להגיד יותר טוב, די מובילה בעניין הזה, ואני מקווה שנמשיך להוביל. אז אני לא רוצה לגזול יותר מדי זמן למרצים הצעירים, ורוצה לשמוע אותם. וחוץ מזה גם אני רוצה לציין שיש לנו הרבה מאוד חוקרי מוח בישראל, וזה כל הזמן מתפתח יותר, ואנחנו קולטים יותר אנשים צעירים בחקר מוח. גם יש את העניין של אייקור, שממשלת ישראל נתנה כסף למרכזי מצוינות בשטח של חקר המוח, ואני מקווה שיתנו יותר. אז תודה רבה וברוכים הבאים. אנחנו נפתח באופן רשמי את הערב, ואני שמחה להציג את דוקטור אמיר עמדי מהאוניברסיטה העברית, שידבר על ממשקי מוח מכונה לשיקום ראייה בעברי והעצמה חושית ברואים. כמה מילים על אמיר עמדי. הוא פרופסור חבר במחלקה לנוירוביולוגיה רפואית במכון למחקר רפואי ישראל-קנדה של האוניברסיטה העברית. הוא חבר גם בעוד מרכז מוח חשוב של האוניברסיטה העברית, שנקרא מרכז אדמונד ולילי ספרא בחקר המוח. זה מרכז בגבעת רם, מרכז קרן ספרא, מרכז ספרא. הוא עטור פרסים להצטיינות מדעית מטעם קרן וולף וקרן מקדונלד להבנת הקוגניציה האנושית, עמית ERC, תוכנית מצוינות אירופית, ובכלל עתיר שבחים ובאמת פרסומים מדעיים. משהו אישי, כן? רוצים משהו אישי, הוא כתב? הוא אוהב לנגן בסקסופון. אז זה מה שאנחנו יודעים על אמיר עמדי עד עכשיו, אני שמחה נורא שאתה הסכמת לבוא. ועוד מעט שאתה עולה, מילה אחת שהסתכלתי על כל, ביקשתי מכל אחד מהמרצים שישלח משהו, ונורא שמחתי לגלות שכולם סיימו את הדוקטורט שלהם פחות או יותר בעשור האחרון. בין 2005 ו-2003, כולם באמת מרצים צעירים, חוקרים צעירים, וזה חוד החנית של חקר המוח שלנו. אז בבקשה. טוב, שלום לכולם. שמח להיות פה. אז אמרו להתחיל עם משהו אישי, אז אני אתחיל עם משהו אישי. הרבה שנים, יש לי שתי אהבות גדולות בחיים. אחד זה מוזיקה, כמו
כמו שאמרו פה, אני אוהב לנגן בסקסופון, אני נגן די גרוע, אבל אני מאוד אוהב את זה, ואני אוהב לחקור את המוח ואת התפקוד שלו. לפני כמה שנים התחלתי לקרוא על העבודה של פול בחריטה, שזה אחד החלוצים של תחום שנקרא התמרה או החלפה חושית, ופתאום התחלתי לראות שיש פה לינקים מעניינים, ואולי יום אחד, כל הזמן ברחתי מלחבר את התחומים, אולי אפשר להתחיל לחבר בין שני התחומים. וזה מה שאני הולך לספר לכם קצת היום, על איזשהו פרויקט שבעצם מנסה להקנות לעיוורים יכולות לראות את העולם דרך עולם, דרך האוזניים ולא דרך העיניים. זה קצת כמו דולפינים, הייתי בסוף שבוע האחרון בריף הדולפינים, והיה שם הסברים מאוד מעניינים על, על הדולפינים. אז מסתבר שהדולפינים חלק מהזמן משתמשים בחוש הראייה, שהוא לא כזה טוב אצלהם, וחלק מהזמן הם מפעילים סונאר. בסונאר הם בעצם משתמשים כדי להפיק צלילים, הצלילים בונים איזושהי תמונה של העולם, דרך איזשהו, כל הצליל מוחזר, אז המרחק שלו, ההד, העיוות שיש בצליל הזה, והם בונים תמונת עולם די מדהימה, יותר טובה משל העולם הראייתי שלהם במקרים מסוימים, ובעצם יכולים להשתמש או בעיניים או בחוש השמיעה. ובעצם מה שאנחנו עושים בפרויקט הזה, יש לו שני חלקים, הוא אחד, לנסות להקנות להם יכולות שיתקרבו לזה יותר ויותר, זה מתחיל מאוד מאוד צנוע כמו שאני אראה לכם, והאמת כשהתחלנו את הפרויקט הזה לא חשבנו שנגיע לדברים שאני אראה לכם פה, אז אנחנו לא יודעים, אולי הגענו לסף, למקסימום, אולי זה עוד אפשר, יכול מאוד מאוד להתפתח, אבל אני אתן לכם איזושהי תמונת מנסב של איפה אנחנו נמצאים עכשיו, והחלק השני של הפרויקט בעצם מנסה להשתמש בזה בתור מודל מאוד ייחודי, כדי לשאול שאלות שאנחנו בדרך כלל מאוד קשה לנו לשאול על המוח. אני אתן רק דוגמה אחת שאני חושב שהיא די מרכזית בהקשר הזה. אוקיי, אבל לפני שאנחנו נדבר על התמרה חושית והחלפה חושית וכולי, בואו נדבר קצת על ראייה. אוקיי? אז על פני השטח ראייה זה נראה כמו משהו שעובד כמו מצלמה. ובאמת יש המון דברים שהם מאוד מאוד דומים בין ראייה למצלמה, יש לנו עדשה, יש לנו מיקוד, יש לנו דמות הפוכה, יש לנו את האישון והצמצם, באמת המון המון דברים דומים, אבל למעשה מערכת הראייה עובדת בצורה מאוד מאוד שונה ממצלמה, ובשביל זה אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, חלק מהם, 2-3 דוגמאות, אולי נתקלתם מהם, אולי לא, אבל אני משתמש בדוגמאות האלה כדי בעצם להבהיר איזושהי נקודה שבעצם העסק הרבה הרבה יותר מורכב עם מצלמה. אז בואו נתחיל עם הדוגמה הזאת שאני אוהב לתת, כי הדוגמה הזאת קרתה לי באופן ספונטני. אתם יודעים, חלק מהעולם המדעי, אתה משתמש הרבה בפדקס ובכל החברות האלה, אתה שולח חומרים, מקבל מאמרים, אתה שולח מאמרים לפרסום, הם דוחים לך אותם, אתה שולח את זה לעוד עיתון, הם אומרים אוקיי אולי אבל תתקן, ואז הם כן דוחים בכל זאת, וראיתי את הלוגו הזה אולי מאות פעמים. ויום אחד ראיתי שפתאום משהו השתנה בתמונה, ויש איזשהו אובייקט שנמצא בתוך הלוגו. ואז זהו, חלק מכם כבר, כן, אבל אז בעצם האובייקט הזה שהם שמו, התחלתי לשאול את עצמי, מה קורה פה? הם שמו את זה בכוונה? איך יכול להיות שלא ראיתי את זה לפני זה? אז אם תסתכלו עכשיו על הלוגו הזה באמת, וכמה אנשים כבר צעקו בקול, כי הם אולי מכירים את הדוגמה, אז בין ה-E לבין ה-X יש חץ לבן, אוקיי? כמה אנשים פה רואים את החץ הזה בפעם הראשונה בחייהם? אוקיי, אז שני שליש מהאולם ראו לפני זה את הלוגו הזה, אבל לא ראו את החץ. אז מה קורה פה? דבר ראשון, הנקודה הראשונה שאני רוצה להעביר לכם היא שהדמות על המסך והדמות שנפלה לכם על העין לא השתנתה בכלל. לפני שראיתם את החץ ואחרי שראיתם את החץ. אבל התודעה הראייתית שלכם השתנתה בצורה דרמטית. עכשיו, לא רק שאתם רואים את החץ, אתם לא יכולים להיפטר ממנו. גם אם אני מבקש מכם, תתעלמו מהחץ, אתם לא יכולים להתעלם מהחץ. הדבר השני זה שברגע זה דיברו פה על הגמישות של המוח ועל הפלסטיות שלו, שיניתי לכם את המוח לעד. זאת אומרת, כל פעם עכשיו אתם תלכו ברחוב ופתאום תראו מסעית של פדקס, כן? אתם א' לא תוכלו להתחמק מהחץ, ב' אתם תזכרו אותי, את ההרצאה הזאת, אוקיי?
וזהו, משהו השתנה אצלכם במוח, ועכשיו העולם, המוח הראייתי שלכם שונה לגמרי, אוקיי? בוא ניתן עוד שתי דוגמאות, זו דוגמה שאני אוהב לקרוא לה מונליזות התאומות. נגיד שאתם מורים בתיכון ובשכבה יש לכם שתי מונליזות, מונליזה אחת היא מאוד מאוד חכמה, ומונליזה אחת היא פחות, אוקיי? ויש לכם חשד, הן תאומות זהות, יש ביניהם הבדלים קטנים, יש לכם חשד שאחת באה ועושה את המבחנים בשביל השנייה, כן? שהחכמה עושה את המבחנים בשביל שתיהן. ואתם בתור משימה צריכים לנסות לזהות הבדלים בין שתי המונליזות. אז מישהו רוצה לנסות להגיד איזה הבדלים יש? משהו בעיניים, משהו בשפתיים, עוד משהו, נראה כמה אתם טובים. בפה, משהו בסנטר, עוד משהו שאתם יכולים לראות? כן, אז אחת שמחה ואחת פחות. אז אוקיי, אז את, אני אוהב לשאול את זה קצת יותר לעומק, כי באמת יש הבדלים בעיניים ובפה, אבל הרבה פעמים אנשים גם נותנים הבדלים שאין. אוקיי, למשל בסנטר אמרו פה, יש אנשים שאומרים העצים טיפה שונים, זה גם מראה כמה ראייה לפעמים היא סובייקטיבית, אוקיי? עכשיו, שימו לב מה יקרה לשתי המונליזות האלה, ובדרך כלל מי שלא מכיר, כמעט לא מאמין, אז אני השארתי את הכותרת, כדי שתאמינו לי שבאמת אני מסובב בדיוק את הדמות שיש פה על המסך. אוקיי? ועכשיו, זה הדמות שראיתם. אוקיי? זאת אומרת, עכשיו אנחנו כבר לא מדברים על מונליזה חכמה ומונליזה פחות חכמה, אנחנו מדברים על מונליזה מאוד מאוד מכוערת ואחת יפהפייה שנמצאת בלובר. אוקיי? וזה פשוט נוצר מהיפוך של הפה והעיניים. אוקיי? עכשיו שימו לב. אז עוד פעם, הדמות על המסך היא מאוד מאוד דומה. משהו השתנה בצורה שהמוח שלכם מייצג את המונליזה. והסיבה היא זה שיש לכם אזור במוח או רשת עצבית במוח שהיא מאוד התפתחה באבולוציה והיא מאוד מאוד טובה בלזהות הבדלים בין פרצופים. אבל רק כשהפרצופים הם ישרים, כי במהלך, א', במהלך האבולוציה שלנו כמין האנושי, וב', אנחנו יודעים שההתפתחות האישית שלנו גם הרבה פעמים משחזרת את זה, אז כתינוק, הרבה פעמים אתה רואה פרצוף ישר, אבל אתה לא רואה פרצוף הפוך, אוקיי? לכן יש לנו יכולת מוחית מאוד מאוד טובה לראות הבדלים קטנים על פרצופים ישרים, אבל אם אני הופך את הפרצוף אני מאבד את זה. אז בואו נהפוך רגע את הפרצוף, עכשיו אתם כבר יודעים מה הטריק. אני עכשיו חוזר אחורה סלייד אחד ועוד סלייד, ולמרות שאתם יודעים את ההבדלים, אתם לא יכולים לראות את זה, המוח שלכם לא יכול לראות את זה. אוקיי? אולי האפקט הכי מדהים בהקשר הזה, ואני לא ארחיב עליו את הדיבור, אבל אתם יכולים לעשות את זה בבית, זה אפקט הבינוקולר רייברי. אוקיי? מה זה הבינוקולר רייברי? בדרך כלל, אם תשימו אצבע לפני העין, ותעצמו עין אחת, ותעצמו את העין השנייה, תראו שהתמונה היא דומה מאוד, אבל קופצת. ויש הבדל, אם הדמות היא רחוקה או הדמות היא קרובה, אז הקפיצה היא יותר גדולה, ככל שזה יותר קרוב, וככה המוח שלנו מחשב עומק. עומק בעצם הוא אשליה. על העיניים אין לנו עומק. זה מסך דו-ממדי, שבעצם אנחנו יוצרים, המוח שלנו יוצר בחזרה את העולם התלת-ממדי כאשליה. ואנשים שמשתמשים בסרטי תלת-ממד למדו את זה, ובעצם יוצרים שתי תמונות טיפה שונות, ואת הצפרדע שצריכה להיות קרובה, הם יוצרים בהבדלים שונים מאשר את הרקע. כן? עכשיו, מה קורה בבינוקולר העברי? בבינוקולר העברי קורה משהו שבדרך כלל לא קורה בטבע. אני יכול בסביבה, אנחנו יכולים, כן, או כל אחד יכול לעשות את זה גם בבית, בסביבה לא מעבדתית, או במעבדה משתמשים בשתי מצלמות, שכל אחת מקרינה תמונה אחרת. אוקיי, ומה שקורה בסיטואציה הזאת זה דבר די מטורף. אני יכול, יש המון המון היפותזות, בדרך כלל אני אוהב לשאול את זה, אנחנו לא רוצים לנצל את כל הזמן להקדמה הקצרה הזאת. אז מה שקורה זה דבר די מטורף, זה קורה הדבר הבא. לשבריר שנייה אתם לא תראו כלום, ואז יופיע לכם אחד האובייקטים, למשל הפרצוף הזה. אתם תראו את הפרצוף הזה ל-10 שניות, רק את הפרצוף הזה, כאילו לא הקרינו לכם על העין השנייה את הבית, ואז הפרצוף ייעלם. אני רוצה להזכיר לכם, הפרצוף עדיין מוקרן על העין. ייעלם, יתחיל להופיע הבית. הבית יופיע ל-10 שניות, אחרי 10 שניות הוא ייעלם, ויופיע הפרצוף. אתם יכולים לעשות את זה, וככה זה ימשיך עד אינסוף. אוקיי? אתם יכולים לעשות את זה בבית, אם תשימו איזושהי מחיצה, שהיא באמת מחיצה שכשאתם עוצמים עין אחת, אתם רואים רק תפוח, ואתם עוצמים עין שנייה, אתם רואים רק משהו שם, בקבוק, וזה, מה שזה לא יהיה, יקרה, ושניהם ממוקמים פחות או יותר באותו מיקום,
יקרה התופעה הזאת. וזה בעצם אומר בצורה הכי חזקה את מה שאני מנסה להגיד פה, אנחנו לא רואים בעזרת העיניים רק, אלא הרבה ממה שאנחנו רואים הוא דרך המוח. אוקיי? זאת אומרת, המוח יוצר את העולם הראייתי, כמו בדוגמה עם הפדקס, כמו בדוגמה של פרצוף ישר לעומת פרצוף הפוך, כמו בדוגמה עם הבינוקולר רייברי, יוצר את העולם הראייתי לא פחות משהוא מקבל מידע מהעיניים. אוקיי? ולכן, בהתמרה חושית, אנחנו בעצם רוצים לעשות איזשהו פיצוי על חוסר בחוש אחד דרך מידע מחוש אחר. למשל, מעקף על המסלול שמגיע מעין למוח דרך השמיעה, כמו דולפין או הטלף. אוקיי? בוא ניתן כמה דוגמאות. זו דוגמה קצת יותר מורכבת, אז תכף אנחנו נחזור אליה. אוקיי? דוגמה אחת שכולם מכירים זה כתב הברייל. אוקיי? כתב הברייל. אז בעצם, אני חושב שלא הרבה מכירים את ההיסטוריה של כתב הברייל, אבל בכתב הברייל בעצם נפוליון בעצם ביקש לפתח שיטה להעביר פקודות ולקרוא פקודות בלילה. אחד הקצינים שלו, צ'ארלס ברביר, לקח את זה בתור צ'אלנג', פיתח שיטה מאוד דומה לברייל, רק עם 16 נקודות, ניסה ללמד את הקצינים והחיילים, זה היה כישלון דרמטי. הם פשוט שנאו את זה ולא הצליחו ללמוד את זה, ואז הוא ביקר את ברייל שהיה עיוור בעצמו בפריז, הוא אמר לו, תשמע, יש לך שיטה מדליקה, אני רק אשנה פה כמה דברים, הוריד את המספר נקודות, הפך את זה לכל אות מתלבשת על אצבע, ומהרגע שהוא עשה את השינויים הקטנים האלה, זה הפך להיות הצלחה מסחררת. יש כמובן בעיה שאנחנו צריכים לתרגם כל ספר וספר וכל שלט, יש גם בעיות בגישה הזאת, אבל זו גישה מדהימה. גישה אחרת של לנסות להפיק מידע ראייתי דרך חושים אחרים, זה הדוגמה הפשוטה הבאה הזאת, למשל מקל שמשתמש באינפורמציית אינפרד מאוד מאוד מדויקת, בעצם מודד את המרחק ממכשולים, בדרך כלל את המרחק ממכשולים אנחנו יודעים דרך חוש הראייה, ובעצם מתרגם את זה לרמת רעד, ככל שהאובייקט קרוב אליי, על הרצפה, קרן אחת, ישר קרן שנייה, אז זה רועד יותר, וככה העיוור יכול בעצם לקבל אינפורמציה על אנשים שמתקרבים אליו, מכשולים שיש וכו' וכו'. בדיוק כמו בחיישן של מכוניות, במקום בצליל, זה יכול, דרך אגב, יש ורסה של צליל מגע וורסה שמשלבת, שהחיישן למטה הוא רועד והחיישן למעלה הוא צליל, כמו הצליל של המכונית, בדיוק. הפיתוח של הצליל של המכונית הוא בעצם הצלמה שעושה איזה עיבוד שם, זה קצת שונה, אבל מבחינה קונספטואלית בדיוק אותו דבר. וזה עוד דוגמה שלנו אין ראייה כל כך טובה, אז אנחנו משתמשים בחוש אחר. לעברים אין ראייה טובה כל הזמן, אז צריך כל הזמן להשתמש בפיצויים האלה. אוקיי? אז מה שמדהים זה שעברים יכולים ללמוד את זה די מהר, אנחנו יכולים ליצור להם סביבות וירטואליות, למשל ללמד אותם מה הצורה של שדה התעופה בן גוריון, והם יכולים להגיע לשם דרך קלט שהם מקבלים מהבית על המחשב שלהם, בדיוק אותו קלט שהם יש להם במחשב, זה פרויקט של שחר מיינדנבאום במעבדה, והם יכולים, גם אנשים רואים בעצם יכולים לקחת את המקל וללמוד תוך כמה דקות מבוכים ולצאת ולהבין את הסביבה. אז הנה כיוון אחד ש... וכאן הלמידה היא מאוד מאוד קטנה. אוקיי, אז זה אופציה אחת של התמרה חושית. מה הבעיה? הבעיה היא שאפשר לדעת שיש מכשול, אבל לא לדעת מה המכשול בגישה הזאת. זאת אומרת, זה נותן לנו איזושהי מידה שמשהו שם משתנה בעולם, יש איזה מכשול, אבל אנחנו לא יודעים מה. ובעצם הגישה השנייה, שהיא בעצם קצת יותר שאפתנית, תשאל את השאלה, האם אפשר לתרגם תמונה שלמה ברזולוציה נמוכה יחס, פחות מראייה כמובן, ולא רק מידע ספציפי כמו מרחק ממכשול. וכאן אנחנו מגיעים להתמרה חושית דרך האוזניים, והרעיון הוא שאתם יכולים לראות פה סטאפ, למשל זה מקס, כן? אז מקס למשל הוא עיוור, והוא לא רואה, כן? והוא בעצם מאוד מאוד אוהב תפוחים אדומים, אבל הוא לא אוהב תפוחים ירוקים. אז מה שיקרה זה שהמצלמה תצלם את הצלחת תפוחים, תסרוק אותה משמאל לימין, תתרגם אותה לצלילים, וזה מין שפה חדשה ששומרת בצלילים, בדיוק כמו בסונר של הדולפינים, לא בדיוק, זו שיטה קצת אחרת, אנחנו תכף נדבר עליה, שומרת את המידע הראייתי, ואז בעצם מקס ילמד א', איפה התפוח האדום, ב', ילמד לזהות ההבדל בין התפוח האדום לתפוחים הירוקים, ילמד איפה זה נמצא, ויחבר את זה ללופ הסנסורי-מוטורי כדי להוציא פעולה ולהרים את התפוח, ולבדוק שהוא באמת אדום. אוקיי? אז אני האמת מראה לכם היום סרט
מהשבוע מהמעבדה, עוד לא הראיתי אותו עדיין, אז ככה עוד, אנחנו צריכים עוד לערוך ולשפר וזה, אבל אתם, מה שאתם יכולים לראות פה זה את חמוטל, חמוטל היא עיוורת מלידה, וחמוטל עושה בדיוק את זה, אתם יכולים לראות את המצלמה, אתם יכולים לראות את הצלחת, כן, היא מסתכלת על הצלחת, מזהה איפה התפוח האדום, ובעצם מרימה אותו. להזכירכם, חמוטל לא ראתה פוטון של אור בימי חייה. באותה מידה, בניסוי הזה, אנחנו בעצם, חמוטל מאוד אוהבת ספרייט, והיא לא כל כך אוהבת קולה, אז בעצם מצלמת את הסביבה, מזהה את המיקומים ולוקחת את הבקבוק ספרייט. עכשיו אנחנו נערבב. הסאונד עובד, אני לא בטוח. כן, אז היא מזהה את התמונה, מזהה את הצבעים, ובעצם פועלת על, על סמך זה. אוקיי, ועכשיו התחלנו בעצם לעבוד על זיהוי שלטים ברחוב, כן? אז למשל לזהות איפה השירותים. שירותים, נכון. אז אומרים שהרבה פעמים יש גם, יש את הצורה, אבל יש גם הצבע, גם חשוב לכל מיני דברים בעולם הביצוני. שירותי, נכון. בוא נשאיר 5 דקות בסוף, ואז. אני פשוט רוצה להספיק להראות לכם עוד כמה דברים. עכשיו, מה הנקודה המרכזית פה? הנקודה המרכזית היא שהמוח צריך ללמוד שפה חדשה. בתוך הצלילים חבויה אינפורמציה שעקרונית יש במידע הראייתי, והמוח צריך ללמוד את הטרנסליישן קי, את המפתח הזה, שעובר בחזרה מהאינפורמציה שיש בתוך הצלילים לאינפורמציה שיש בעולם הראייתי. זה מה שחמוטל צריכה לעשות, זה מה שמקס צריך לעשות. מה שאנחנו הולכים לעשות בחמש דקות הבאות, אני הולך לתת לכם שיעור של 3 דקות, שינסה רק להסביר לכם את הבסיס של הבסיס של הבסיס. אז, ויש מבחן בסוף, אוקיי? אז אתם צריכים להתרכז, אוקיי? אז בואו נראה רגע. עקרונות פעולה, בעצם את העקרונות של התרגום. בואו נתחיל עם משהו שהוא מאוד פשוט. נגיד שיש לנו עולם שחור לגמרי, אבל יש רק פס קטן אחד הוריזונטלי. התמונה נסרקת, כשמגיעים למשהו לבן, אז אתם תשמעו צליל, וכשאין אז הוא ייעלם. אוקיי, בואו נראה את זה עוד פעם. ובמקלה זה, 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 זה איזושהי מקלה, אוקיי? בואו נוריד קצת את הקו. ונוריד אותו עוד קצת. אוקיי? אז ככל שהקו הוא יותר למטה, הצליל הוא יותר נמוך. אז איך, איך לדעתכם אתם יכולים לנסות לשיר איך, איך ישמעו מדרגות יורדות? בוא נעשה, אני נגיד שאני אמנצח. יפה מאוד, כל אחד יש פה גם מקום לאומנות, כל אחד יש... אבל זה בעצם סולם יורד, אוקיי? עכשיו, קו אנכי הוא קצת יותר מסובך. קו אנכי זה קצת כמו ללחוץ על כל הקלידים של הפסנתר לפרק זמן מאוד מאוד קצר. זה אומר שזה צליל מאוד מלוכלך וקצר יחסית. אז בואו נשמע איך זה יישמע. אוקיי? עכשיו בואו נעשה קו ורטיקלי וקו הוריזונטלי אחד אחרי השני. אוקיי? אתם יכולים לשמוע את הקו האנכי. ואחר כך הקו האופקי שבא אחריו. אוקיי, עכשיו אני חושב שאתם מוכנים, כמעט מוכנים. בואו נחבר אותם עכשיו, אז כבר אין את הגאפ הזה, את הפער הזה בין שניהם. אוקיי? ועכשיו אתם מוכנים למילה הראשונה שלכם. אוקיי? ועכשיו אם אתם עיוורים, אתם יכולים להסתכל על המילה הזאת ולדעת שכתוב שם היי. יש לכם מצלמה, המצלמה סורקת את המסך הזה. אוקיי? בואו נשמע את זה עוד פעם. אוקיי, אז זה ככה ממש ממש בקטנה. עכשיו אנחנו מגיעים למבחן, אוקיי? במבחן אני אשמיע לכם מילה באנגלית, אוקיי? מה שאני מבקש זה שלא תצעקו אותה בקול רם.
אוקיי? אלא כל אחד לעצמו, כשאני אתן לכם קיו, אולי מישהו יצליח לזהות אותה. אתם בעצם, היא תתחיל עם ההיי, אני אתן לכם רמז, ואחר כך יש עוד אותיות, תנסו לבנות דרך החוק, חוקים, דרך הטרנסלשן קי הזה שנתתי לכם, לנסות להבין מה המילה. בסדר? אני אשמיע את זה כ5 פעמים נגיד. אוקיי. זאת המילה, אוקיי? בואו נשמיע אותה כמה פעמים. גם אם תצליחו עוד אות אחת, זה כבר טוב. אוקיי. אוקיי, אמרנו לא לצעוק, אבל זה מדהים, כי אם כבר יש אנשים בקהל ששומעים את המילה היל, כן? איך אתם שומעים את המילה היל? טי-דו-די-טי-טי-דו-טי-דו. זאת אומרת, הקו למטה הוא קו נמוך, אוקיי? אז בואו נראה את זה. עכשיו, אני לא אלמד אתכם את כל הצבעים, אבל רק בשביל ההרגשה, צבעים פשוט ניתנים על ידי טימבר שונים, כן? למשל, לכלי נגינה שונים יש טימבר שונה. עכשיו, למה לא בחרנו כלים קלאסיים? יש סיפור מאוד מסובך, אני לא אכנס לעניינים הטכניים האלה. אבל בואו נשמע את המילה היל. זה בשחור לבן בצבע. אוקיי? זאת אומרת, הצורה נשמרת אותו דבר, אבל הטימבר, הגוון טיפה שונה. עכשיו, אם הצלחתם, פנטסטי. אם לא הצלחתם, אל תיתנו לעצמכם, אל תיתנו לעצמכם יותר מדי, אל תחמירו עם עצמכם, כן? כי זה מאוד קשה, ולמעשה, העברים צריכים לבוא לכ-70 שעות אימון כבאמת להצליח דברים בעולם האמיתי כמו שהראיתי לכם. אתם גם לא עברים, אבל למרות שגם אנחנו גם בודקים אנשים רואים ואת המוח שלהם, ואין אף אחד שמעולם לא היה מישהו שהגיע למעבדה שיש לו שמיעה תקינה עם רקע מוזיקלי, בלי רקע מוזיקלי, שלא הצליח ללמוד את זה. עכשיו, מה, אז עד כאן זה מילים. מה אם אני רוצה לצייר גבעה? אוקיי? אז אתם שומעים, אתם יכולים לדמיין איך הצלילים מציירים את הגבעה. בואו נוסיף שמש. אוקיי? סוף. ומים. אוקיי, זה כמה דוגמאות. ובעצם מה שאנחנו עושים, כמה דקות יש לי עד הסיום? אוקיי. אז בואו, אז הראיתי לכם כבר סרט אחד, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו, אז בעצם העברים באים ומתאמנים, ובעצם אחרי, מתאמנים על הדברים האלה, ואנחנו עושים שני דברים. א', אנחנו עושים להבין כמה רחוק נוכל לדחוף את הקונספט הזה, אוקיי? והדבר השני זה לנסות להבין מה קורה במוח כשהעברים לומדים את היכולות האלה, אוקיי? אז הראיתי לכם כבר סרט אחד, אתם יכולים לראות פה, אחרי שעה כבר הם יכולים לגשת לצורות מסוימות, אחרי כ-10 שעות הם יכולים ללכת בחדר ולהביא את הנעלי בית שלהם. סליחה לנסוע בין שלח החפצים שלה בבית, זוג נעליים. ואחרי כ-70 שעות הם כבר יכולים לזהות הבעות פנים, אוקיי? גם מול מסך מחשב, כמו שאתם תראו פה עוד רגע, את שלמה. זה אף. אוקיי, מאוד. שומעים את שני הנחיריים? איך אתה שומע את הנחיריים? כמו קליקים, טוב. אנחנו נקפוץ קצת. כבוד. כן, הוא מצליח את הגבות. העצוב זה השני. יפה מאוד. ובשלב הבא אנחנו עוברים לעולם האמיתי, ואתם יכולים לראות שהם יכולים גם לעשות את זה בעולם האמיתי, זאת אומרת לשבת מול מישהו, להתמקד בפרצוף שלו ולדעת אם הוא מופתע, אם הוא מחייך, אם הוא עצוב. מעולה. סלייד לפני האחרון, בוא נדבר, לא דיברנו עד עכשיו על המוח חוץ מזה שיש לו יכולות מדהימות והוא יכול להשתנות וללמוד את הדברים האלה. מה קורה במוח כשהעברים לומדים? מה שקורה זה די מדהים, אני חושב. ובשביל זה צריך לדבר על הגישות היותר קלאסיות לחקר המוח. בגישה הקלאסית לחקר המוח, אנחנו מדברים על עיקרון חלוקת העבודה. אנחנו מדברים על זה שיש לנו את כל האזורים האדומים האלה, שליש, רבע עד שליש מהמוח מוקדש לראייה, האזורים הכחולים מוקדשים לשמיעה וכו' וכו'. אוקיי? יש הפרדה בין החושים השונים, כל חלק גדול של המוח מתעסק במשהו אחר. וגם בתוך כל דבר כזה יש עוד חלוקה הלאה.
אזור שמוקדש לזיהוי אובייקטים, כמו התפוחים, אזור שמוקדש לקריאה, כמו ההיל, וכו' וכו'. אוקיי? סך הכל, יש כמות עצומה של נוירונים במוח, אתם יודעים שפרס כבר יודע לה, גם אתם צריכים ללמוד לצטט עכשיו. אוקיי? אז אנחנו מדברים ככמות שהיא זהה למספר הכוכבים בגלקסיית שביל החלב שלנו. ומהם שליש מוקדש לראייה. אז מה קורה לנוירונים האלה? והתשובה היא די מדהימה. מה שאתם רואים פה זה תמונה של עיוור שמנסה לבנות את התמונה, כמו מין דולפין כזה, כן, רק לא דרך סונאר, אלא דרך השיטה הזאת. ומה שאתם רואים זה שהאזורים הכחולים פעילים, כי הוא שומע, אבל גם כל העונה הראייתית מגויסת. וזה אפילו יותר מעניין, כי יש סדר. מה שאתם רואים פה זה סרט שמתאר איך הדמות נבנית לו במוח. בהתחלה הוא מתחיל לבנות את הדמות, אני מתאר עצמי שזה גם לכם קרה. אתם מקשיבים, בונים את הדמות, וכשאתם מצליחים לקרוא, הפעילות כבר זרמה לקורטקס הראייתי, וכשאני מזהה, כשזה תפוח, אז האזור של האובייקטים פעיל, וכשאני מזהה, כשאני קורא, אז האזור של הקריאה פעיל. אוקיי? זה בשני מאמרים מהכמה שנים האחרונות. וזה גם נכון אצל אנשים, קבוצת, זה נכון אצל אנשים מגיל מאוחר, זאת אומרת, וחלק מהם מדווחים שכשהם מזהים את התפוח, קופץ להם הדמות של התפוח, חלק לא, זה עדיין תחת מחקר, אבל גם אצל העיוורים מלידה שמעולם לא היה להם שום חוויה ראייתית, הם לא ראו פוטון של אור, הם מפעילים בדיוק את אותם אזורים אחרי האימון, אבל לא לפני האימון. זאת אומרת שאולי אנחנו צריכים להסתכל על המוח כאיזושהי מכונה חושית, לא כמכונה חושית, אלא כמכונת משימות, האזור הזה יודע לקרוא. הוא לא ה-visual world form area. האזור הזה יודע לזהות אובייקטים, הוא לא ה-lateral occipital complex הראייתי. והמוח יכול תוך שבועות של אימון, אם ניתן לה את הטרנינג הנכון ואת האינפורמציה הנכונה, לספק לנו. אז זהו, אני אסיים פה, אני רק אעשה פרומו לחבר'ה הבאים. יש היום גם שיטות מדהימות שאתם תשמעו עליהן קצת, גם משי וגם מיעל, של פיתוח שתלים ראייתיים. ואני חושב שיש התקדמות עצומה בתחום הזה, ואני מקווה שלמשל המעבדה של פרופסור שוהם תספק לנו היום שתלים חדשים ושל פרופסור חנין, והתחום הזה ילך להתפתח. מה שמדהים זה גם היום, כשכבר עושים את הניתוחים האלה ויוצרים חוויה של אור ישירה דרך גירוי של נוירונים, עדיין הניצול של איך המוח לומד לעשות ראייה מזה עדיין מפגר מאוד. וכחלק מהפרויקט הזה אנחנו בעצם מנסים לשלב, לבנות מן איזושהי גישה, רק כדי לתת לכם את התחושה, אחרי שעה של עבודה עם ההתמרה החושית אנחנו יכולים להגיע לרמת קריאה שהיא יותר טובה מהשתל הראייתי אחרי שנה של חוויה של 18 שעות ביום או 4 שעות ביום של העיוור. זאת אומרת, יש פה הבדל מאוד גדול בחוויה לטובת השתלים הביוניים ומהירות בעצם הגיוס לראייה. לעומת זאת, כל ה... איך המוח לומד לפענח את זה, מאוד מפגר, ואולי בשילוב בין שני הגישות האלה אנחנו נצליח באמת לשחזר ראייה אצל עיוורים תוך כמה שנים. אוקיי? אז אני אסיים פה, אני אזכיר גם שאפשר לחשוב על להגדיל את היכולות שלנו, להפוך, לעשות אנשים לסופר יומנס. למשל, יש פה עכבר, זה גם מהחודש האחרון, עכבר שלמד לקרוא אינפרד, אור שהוא לא זמין בשבילו, דרך חיבור של בעצם סנסור למוח שלו, כן? אז באותה מידה אנחנו יכולים לחבר סנסורים שיאפשרו לנו לראות מעבר לקירות, יכולים וכו' וכו'. אז הגבול, השמיים הם הגבול בהקשר הזה. אוקיי, אז המון המון תודה שנתתם לי את העיניים שלכם, את האוזניים שלכם ואת המוח. אוקיי, אז אם יש שאלה או שתיים, אנחנו... כמה פעמים לא, אז בקפה. כן, כן. מה המהירות של נוירון לפענח? אוקיי, אז כאן זה מאוד מאוד משתנה. זה הרבה יותר איטי מראייה, אין מה להשוות. אבל זה הולך ונהיה יותר ויותר מהיר, ועקרונית גם אפשר להגביר את המהירות של הסריקה. אז כל הסרטים שהראיתי לך זה סרטים בזמן אמת, לא מיהרנו אותם. אז זה לוקח, נגיד, להביא תנה לבית, 3, 4, 5 שניות, התפוח, 3 שניות, סליחה? במקום ציבורי לא מוכר, אז עוד פעם זה תלוי. למשל, המקל זה מיידי, ואתה יכול לדעת מכשולים במקום ציבורי. והסנסור האודיטורי, אז זה לוקח כמה שניות טובות, עשרות שניות טובות. יש דברים שהם לא יוכלו בכלל. זאת אומרת, יש הרבה דברים שהם, דרך אגב, זה גם
מאוד תובני קוגניטיבית, אז אי אפשר לעשות את זה במשך הרבה שעות, אלא במשך שעה, שעתיים, שלוש, או להפעיל ולחבות. דרך אגב, זה בדיוק מה שאמרו לי שהדולפינים עושים. הם לא משתמשים בזה כל הזמן כשהם צריכים את זה. כן? אז למשל, אחד הפיתוחים הוא מקל שהעברי מסתובב, והוא מגיע למכשול, אז כשהוא רוצה לדעת מה יש את המכשול, אז הוא לוחץ על הכפתור ומקבל את הדיטיילס ולוקח כמה שניות כדי להבין אותו. זה לא ראייה, אולי העין הביונית גם, דרך אגב, נותנת את האינפורמציה מאוד מהר, אבל המוח לוקח לו גם כמה שניות טובות לבנות אותה בחלק מהמקרים. בחלק לא, זה מהיר. יש לנו המון המון שאלות פתוחות פה, יהיה מרתק בשנים הקרובות. שנייה, אולי ניתן... צבעים אתה ראית, הם יכולים ללמוד דרך ה-iMusic, שזה אחד היתרונות של המכשיר התמרה החושית שפיתחנו במעבדה. הם יכולים לזהות צבעים, הם יכולים לדעת שזה התפוח האדום, זה התפוח הירוק, ולגשת אליו. וכרגע אנחנו במהלך מחקר מרתק שמנסה לראות מה קורה במוח כשעיוורים ילדה שמעולם לא היה להם את הקונספט של צבע, מה קורה כשהם לומדים להשתמש בקונספט של צבע. אז אולי עוד שנה, אולי עוד שנתיים, אני מקווה שיהיה לי כבר את התוצאות מהדמיה המוחית ונוכל לחלוק את זה איתכם. עוד שאלה אחת אולי גם איזה קוד אודיטוריה, אתה רואה לתנועה, כן, אז פה זה יכול, אפשר לחשוב על כמה דברים. א', אנחנו לא אומרים שקוד אודיטורי זה הדבר היחיד שאפשר להשתמש בו, אז אפשר גם להשתמש בקוד של מגע לדברים האלה. אפשר לתת את ההחסרה של התמונה, ואם הדברים נעים מספיק לאט, אז הם גם יכולים להשתמש במכשיר התמרה הזה as is. אוקיי? אז יש פה challenges, צריך לחשוב, אבל זה גם עקרונית אפשרי, כן? אתה יכול למשל להוסיף עוד צליל מסוים, או עוד input טקטילי, או עוד איזשהו input אחר, שייתן לך את הדיפרנס בתמונה, נגיד. יש אופציות אחרות. אני רואה שיש עוד שאלות, אז אולי באמת ליד הקפה, כי אנחנו חייבים. מצוין. תודה רבה.